לשאול אותכם, האם לדעתכם, שבעצם תדעת, הכיונה היא שאין לו שום הכשרה משפטית ואין לו יועץ משפטי שיושב צמוד אליו, יכול להגיד, עכשיו יש ברור שיש מקרים שהם מאוד מאוד ברורים, צילום שצולם ב-1918 על ידי צלם שאני יודע שהוא מת מזמן ואין בו שום בעיה של פרטיות, ברור שאני לא צריכה, הסיכון הוא מאוד מאוד קטן ואני יכולה לקחת אותו לבד. האם ארכיונאי רשאי לבן אדם שמגיע לארכיון ואומר, תשמע, מצאתי פה באוסף בצלום, אני רוצה להשתמש בו, האם אתה מעורב? עכשיו אתה יותר מכולם כנראה יודע בתור מישהו שדחף את התיקון של יצירות עיתונות שבארכיונים, בניגוד לספריות, רוב היצירות או חלק מאוד גדול מהיצירות, אנחנו, אין לנו מדליה. אין לנו מדליה ואין לנו כל כך איך להשיג אותו. אם אנחנו יכולים להגיד כן, זה בטוח אתה יכול להשתמש בזה, שזה למעשה מה שאתם אומרים, באמת אתה. או שהוא כן צריך לכוון את המשתמש, אם הוא רוצה לפרסם את זה לשימוש מסחרי, או ללכת ולקבל